היום אנחנו נאמר מסכת קידושין דף, דף עין, עם דף מאוד מעניין, עם סיפור מאוד ארוך ומעניין, וננסה לחשוב מהם הלקחים מהסיפור ומה זה קשור לנושא. דף היום מוקדש על ידי נשות בלונג איילנד לכבוד בר המצווה של קייל ליכמן, בנה של שרון גבן ליכמן. ואנחנו ממשיכים לעמוד לשלום החטופים, לחזרתם, וגם לשלום... שהדרום, הצפון ובכלל כל היהודים <Passion> בארץ וגם בחו"ל. אוקיי, אנחנו מתחילים מתחילת הדף, גרי וחרורי. אנחנו בתוך, ה... התחלנו את הפרק הרביעי, אנחנו מדברים בעצם על עשרה יופסין שעלו מבבל, וראינו את הרשימה של כל אלו, עכשיו אנחנו ממשיכים ברשימה וננסה להבין איך אנחנו יודעים שאנשים אלו עלו עם עזרא לארץ. גרי וחרורי. אז איך אנחנו יודעים שגם קירים ועבדים משוחררים עלו איתו? מנה. אמר אבחיסטה דמרקה וכל הנגדל מטומאת גויי הארץ אליהם. הפסוק הזה זה בספר העשרה. מדובר על היהודים ששם אכלו את קורבן הפסח ויאכלו בני ישראל השבים מהגולה. אז ממש כתוב בפסוק אלו ששבו מהגולה. ואז כתוב יחד איתם, וכל הנבדל מטומאת גויי הארץ, אליהם לדרוש להשם אלוקי ישראל. אז מכאן זה נשמע שאנחנו מדברים על כל מי שנספח לעם היהודי, שזה בעצם הגרים והעבדים משוחררים. ממזרי, זה יהיה קצת יותר קשה להוכיח, ינסו פסוק אחד ואז יגידו לא בדיוק, אז בואו ננסה משהו אחר. ממזרי מנהלן, דרכטיב. ואם זוכרים מספר עזרא נחמיה, יש, דמו, יש דמויות שבעצם הן הורחים נגד נחמיה, והם עומדים כאילו נגדו, וזה ויושמה סנבלת אחורני וטוביה העבד העמוני. Okay, זה אנשים שהם מופיעים בספר נחמיה, והם שוב עומדים נגד נחמיה, אז יש לנו סנבלת אחורני וטוביה העבד העמוני. אז הוא עבד, אוקיי? Okay? זה מה שחשוב לענייננו, שטוביה הוא עבד, הוא כתיב, ואחר כך יש כל מיני יהודים שהם בעצם יחד עם האויבים האלו של נחמיה. למה הם יחד איתם, היהודים האלו? כאילו, האנשים האלו בטוח הם לא יהודים. וכתוב, כאילו, הפסוק שצייתנו זה פרק ב', מנחמיה, עכשיו אנחנו קופצים לפרק ב'. כי רבים ביהודה בעלי שבועה לא, כי okay? הסיבה שיש לכל מיני יהודים זה בגלל שהם, יש כל מיני אנשים שבקשר, בעלי שבועה, בעצם הם בצד שלו. כי חטאנו לשכניה בן ערך, הוא בעצם התחתן עם הבת של שכניא בן הרך, שהיה יהודי, ויוחנן, בן, ויוחנן בנו, והבן שלו יוחנן, לקח את בת משולם בן ברכיה. כאילו גם הוא וגם הבן שלו התחתנו עם נשים יהודיות. ואם כן, מה זה קשור? איך זה מוכיח ממזירות? כי כסבל, יש דווקא מחלוקת בעניין, למרות שראינו שבעצם הבלב לא ממזיר, כאן הם מצטטים דעה אחרת, שכסבל, עובי כוכבים בעבר הבא, הבא בת ישראל, הבלב ממזיר. אוקיי? Okay, וכאן יש לנו עבד, שזה סמבלת, יש לנו, uh, סליחה, שזה טוביה, יש לנו סמבלט החורני, שהוא אינו יהודי, ו... אבל החשוב זה טוביה העבד. העבד התחתן עם אישה יהודייה, שזה בטוח לנו, ויש להם ילדים שהם כנראה ממזרים, שוב, זה לפי הדעה, שעבלת שבא מעבד כוכבים, ו... או, uh, מעבד כוכבים או עבד, עם בת ישראל, עבלת ממזר. אוקיי? Okay? אנחנו לא פוסקים ככה, אבל כנראה מי שאמר, כאילו המשנה שאמרה שממזירים הגיעו, כנראה זה מהזיווג הזה בין הטובייה העמוני וגם הבן שלו עם בנות ישראל. אז עכשיו הגמרא תעלה על זה שלוש קושיות. אחד, הניחא למד אמר רבל"ד ממזיר, כי זה רק מסתדר אם אומרים שהבל"ד ממזיר, וזה מוכיח שהיו ממזירים שעלו ארצה. אבל למד אמר רבל"ד, כשיר, מה יקלמימה? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, ותיאו, ממי דאהבו ליה בניה? דומה לא בני. אהבו ליה אולי הוא ויוחנן בנו לא הולידו ילדים עם הזיווג הזה, עם הבת ישראל. כאילו, יוחנן, יכול להיות שהוא בן של אישה אחרת. אז בעצם אין לנו דרך לדעת שבאמת הולידו ממזרים. אולי לא הולידו ילדים בכלל. אין לנו הוכחה לכך. וקושי שלישי, שאולי זה הקושי הכי חזק כאן, ותום עם עאידה האבכה האבו דהו וסליקו. דומה, האטם האבו. יכול להיות, איך אנחנו יודעים שאלו, קודם כל אנחנו מתארים אנשים שהיו בארץ, אז אנחנו רצו אנשים שעלו עם עזרה מהגולה לארץ, אז איך אנחנו יודעים, כאילו יכול להיות ש... ש... שהסמבלת הזה וטוביה העבד המוני עלו ארצה יחד עם הילדים שלהם שהם היו ממזרים עם עזרה, אבל גם יכול להיות שהם כבר היו בארץ מקודם, והנשים, רש"י אומר אפילו שאנשים שהיו יהודים שהם לקחו, היו עדיין כאילו אלו שדיברנו, האבא שלהם, כן, משולם בן ברכיה והשני, בעצם אולי הם היו נשארו מזמן גדליה בעצם, ונשארו בארץ, כאילו אולי היו יהודים בודדים שם, ואם כן, אולי היו ממזרים שם בארץ, אבל זה לא אומר שהם עלו ארצה עם עזרא. אז בעצם, בגלל כל הקושיות האלו, אנחנו אומרים, אוקיי, בואו נביא הוכחה אחרת. אלא מהך. ואלה העולים מתל מלח, תל חרשה, כוב אדון ואימיהו, ולא יכלו להגיד בית אבותם וזרעם אם מישראל. אוקיי? Okay? עוד פסוק מנחמיה. אנחנו רואים כל מיני אנשים שבסוף הפסוק כתוב שהם לא יכולים להגיד בית אבותם וזרעם עם מישראל, הם אנשים בעייתיים מבחינת הייחוס, וכתוב שהם עלו מתל מלח, תל חרשה, כוב אדון ואימיה. עכשיו כמו שבספר דברים, נכון? יש את כל ה... מקומות שדיזהה וכאלה ודווקא דורשים אותם, כן, המדרש דורש את השם של המקום, כאן גם תהיו לנו, דר... לנו דרשות על המקומות האלו שמראה מי בדיוק היו האנשים האלו. תל מלח, מה זה אומר? אלו בני אדם שדומים מעשיהם למעשה סדום, שזה זנות, שנהפכה לתל מלח, כן, הקשר לסדום זה המלח, ואומרים שבעצם תל מלח זה, זה, זה רמז לאנשים ש... עוסקים בענייני זנות. עכשיו, מי שעוסק בענייני זנות, הוולד ממזיר. נכון? אם זה אריו וכאלה, אז הוולד ממזיר. אז זה הוכחה שעלו אנשים, כי זה, זה אלה העולים, זה אנשים שעלו ארצה, כן? שהיה בעיה בייחוס שלהם בגלל ש, כן, תל מלח היו ממזירים. תל חרשה, זה שקורא אבא ואמא, זה שקורא אבא ואמו משת, מש, משתקתות. אוקיי? Okay, והאימא משתיקה אותו בעצם ואומרת, זה לא האבא, נכון? שזה למדנו, זה מה שדיברנו, בה, זה מה שנקרא שטוקי. Okay, זה לא מוכיח ממזרים, זה okay, כן מוכיח שטוקי. ולא יכלו להגיד בית אבותם וזרה ממיסקה עליהם, זהו הסופי שנאסף מן השוק, נכון? זה ילד שאנחנו לא יודעים מי ההורים שלו. Okay, אבל בעצם, שוב, ההוכחה הייתה בתל מלח, שזה בעצם עסקו בזנות. קרוב אדום ואימר, קודם כל יש משהו קצת מוזר בדרשה הזאת. אנחנו בדרך כלל עושים דרשה על פסוק, ואולכים לפי סדר הפסוק. כאן יש קפיצה קצת. כאילו התחלנו עם תל מלח, תל חרשה, אבל תסתכלו בפסוק. כתוב תל מלח, תל חרשה, קחו אדון ואימייל, ולא יכלו להגיב את אבותם. אז בעצם אולי בגלל שרצו להראות, זה ממזרים ראשון, שטוקי, אסופי, אז קפצו, ועכשיו חוזרים למילים האלו שדילגנו שד עליהם. אז הפסוק, המילים האלו קחו אדון ואימייל, אמר רבי אבאו, אמר אדון, אוקיי, כאן נעשה שילוב בין המילים האלו, אבל נספר קצת סיפור. אמר אדון, שזה הקדוש ברוך הוא, אמר, אני אמרתי, יהיו ישראל לפניי חשובים ככרוב, כן, הכרובים שבתוך בית המקדש, והם, שזה כמו מלאך, והם שמו עצמם כנמר, אוקיי? איך הגענו לנמר? מאדון ואימר, יש תנון בסוף אדון, ואימר, אז זה כאילו נמר. מה זה נמר? כאילו, אנחנו יודעים מה זה נמר, אבל מה זה שעשו עצמם כנמר? אז יש פרשניות שונות, אחד אומר, נמר זה בעצם עוסק בזנות, כי לא אכפת לו עם מי הוא מזדבק, יש כאלה שאומרים, הנמר זה מנומר, מה זה מנומר? כאילו זה כאילו ערבוביה של, כן, של מישהי שמבחוץ, עם מישהו מבפנים, או הפוך, כן, שזה סוג של ערבוביה כזאת, שלא של בסדר, ועוד עוד הנמר זה כמו להמיר, שזה למרוד, ואולי זה עניין של המרד, ו... ואולי זה המשמעות. אוקיי, okay. אז איכשהו זה משהו שלילי, שבעצם הכרוב, אדון ואימר, זה בעצם היינו צריכים להיות כמו כרוב, אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, אתם כמו נמר. וזה גם כן רבה שהם עוסקים בזנות, ואי או באיזשהו כן זיווגים לא טובים. איקד אמרי, יש פירוש אחר, שקצת יותר חיובי, אבל עדיין אותו רעיון, שאמר רבי אבאו אמר, אדון, אף על פי ששמו עצמם כנמל, כן הם חשובים לפניי, כי קחו. כאילו, שבקדוש ברוך הוא עדיין מקבל אותנו על אף החטאים שעשינו. אמר רבא בר בר אוקיי, עכשיו אנחנו בעצם, עד עכשיו הוכחנו, גרי וחרורי עלו, עכשיו ממזרים עלו, כן, עשינו הוכחה אחת, דחינו, ניסינו, הבאנו הוכחה אחרת. עכשיו, אם כבר אנחנו בכל עניין של אנשים שמתחתנים עם אנשים שלא ראויים, אז יש לנו כמה אמירות על שם. אמר רבא בר בחנה, כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, מעלה עליו הכתוב כאילו חרשו לכל העולם כולו וזרעו מלח. כאן רואים שהוא דורש את התל מלח ותל חרשה, באותו פסוק שנאמר, ואלה העולים מתל מלח ותל חרשה. בעצם שאם מתחתנים עם מישהי לא הוגנת, עכשיו יש פירושים שונים מה זה אינה הוגנת, או זה בעיה בייחוס, כאילו מישהי שעשו, כן, או בוא נגיד שפחה כנענית או משהו כזה, או יכול להיות גם מישהי עם מעשים לא טובים בכלל, כאילו אישה לא מתאימה מבחינת ה... ה, ה כאילו לא קשור לייחוס, או אולי באמת לא קשור להתנהגות שלה. עכשיו, אם עושים את זה, מה, מה אומרים? כאילו עכשיו החריש, במקום מקודם זה כאילו להחריש, שזה להיות בשקט, כן, שזה השטוקי, עכשיו אומרים, מבחינת לחרוש, זה כאילו שהוא חורש את כל העולם, כאילו משמיד את כל מה שיש בעולם, או כאילו חורש את זה כדי לזרוע מלח, שזה לא צומח, כן, ולא יהיה שום דבר, זה בעצם הורס את כל העולם, וזה בעצם הכוונה כאן, מי שמזדווג עם אישה לא מתאימה, הרי היא מביאה, ל... כן, לא... הוא מביא לעולם ילדים לא טובים, ו... מצמיח, כאילו, במקום פרו רבו ומלאו את הארץ, לדברים חיוביים, זה דווקא הורס את העולם. אז זה שוב עוד דרשה על תל מלח ותל חרשה בפסוק הזה. אמר רבא רב ברב, עד אמר רב, כל הנושא אישה לשום ממון, הביא לו בנים שאינם מהוגנים. זה מאמר מאוד מעניין, אוקיי? בעצם אם נושאים אישה לשום הממון שלה, הרי יהיה לו בנים שלא מהוגנים. איך אנחנו יודעים את זה? שנאמר בהשם בגדו כי בנים זרים ילדו. אוקיי, okay, בעצם בנים זרים, הכוונה כאן, הם מסבירים שזה אם, אם זה בגלל הממון. ושמא תאמר ממון פלט עכשיו, למה הגיעו לכך שזה ממון? נראה את כל הפסוק, ואז אנחנו נבין, זה פסוק מהושע. אולי אם יש לו אישה כזאת אז יהיו לו בנים לא מוגנים, אבל אולי הוא יצליח מבחינה כספית ויהיה לו המון כסף? לא. תלמוד לומר, עתה יאכלם חודש את חלקיהם. Okay, שזה בעצם אומר, יאכלו מלשון שזה, כן, אנשים יבואו ויקחו את כל הממון שיש לו, וזו הסיבה שהם הבינו שמדובר כאן בממון, כי כתוב, בהשם בגדו, כי בנים זרים ילדו, עתה יאכלם חודש על חלקיהם, כאילו יש להם חלק, והוא חשב שיהיה לו חלק גדול בגלל שהוא יתחתן עם האישה הזאת, ובאמת עכשיו הכל ייהרס. ושם את אומר חלקו ולא חלקה, שאולי תחשבו שזה אולי רק החלק שלו, אבל לא החלק שלה. ילך לאיבוד. עכשיו, מה זה החלק שלו והחלק שלה? רש"י מסביר, אני לא יודעת אם זה הפירוש היחיד, אבל רש"י מסביר שיש את הנכסי צום ברזל ויש את הנכסי מלוג. כן, נכסי מלוג זה בעצם מה שהיא מביאה לנישואין, שהיא ירשה מקודם, כאילו, מקבלת בירושה, יש לו זכות לפירות, אבל בסופו של דבר זה חוזר אליה. גם נכסי צום ברזל חוזרים אליה בסוף הנישואין, אבל זה יותר אחריות עליו, על הנכסים האלו, שבעצם אם עלו, אז כן, הוא צריך. Um, להחזיר את זה בשווי העכשווי, כאילו, כל מיני עניינים כאלה, וכאילו, היא מקבלת את זה, זה, זה חוזר אליה בצורה אחרת, הנכסי מלוג יותר נחשבים כשלה, שלה, והנכסי צום ברזל יותר כשלו. עכשיו, מה קורה אם כן? בעצם, הק... לא, אל תחשבו שרק הנכסי צום ברזל ילכו לאיבוד, גם הנכסי מלוג שלה ילכו לאיבוד, ואיך אנחנו יודעים? תאמור לומר, חלקיהם, ולא חלקו או חלקה, אלא חלקיהם. בשמט אומר לזמן מרובה, אולי זה ייקח המון זמן עד שהממון יכלה? תלמוד לא אמר חודש. מה משמע? כאילו זה ייקח רק חודש. איך לומדים את זה מהפסוק? אמר רב נחמורי יצחק, חודך נכנס וחודש יצא וממונם עבד. כאילו זה הכוונה כאן, עצה יאכלו חודש את חלקיהם, שלא יעבור חודש עד שהכל ייגמר. אוקיי, זה עניין של מי שמתחתן עם אישה לממון. אבל רציתי לקרוא לכם מהשולחן עבור, כי זה מאוד מעניין. אז השולחן ערוך קם באבן העזר, סימן ב', זה דווקא בתחילת אבן העזר, מתחיל עם המילים האלה. שישתדל כל אדם לקח לו אישה הגונה, אוקיי? זה הנושא של הפרק. לא יישא אישה, האדם אישה שיש בה שום פסול, אוקיי? לא אמורים להתחתן עם אישה עם פסול. עכשיו הרמה מוסיף, כל הנושא אישה פסולה משום ממון, הביא לו בנים שאינם מוגנים, ממש ציטוט מהפסוק, אלה שנשואה משום, אלה שנושאה משום ממון מותר. בעצם מה שמסבירים כאן, הפסוק כאן להתחתן עם אישה משום ממון זה אישה פסולה, okay? זה לא מה שמופיע בסוגיה, אבל ככה הם הבינו את זה. לא מדובר על גבר שמתחתן עם אישה לשום ממון, זה דווקא לא בעייתי, okay? למרות שזה נשמע לנו בעייתי, אבל הוא אומר דווקא אם זה אישה פסולה, אז אסור להתחתן איתה בגלל שרוצים את הממון ולא אכפת מהפסור, אז זה משנה טיפה או, הרבה את הסוגיה. עכשיו הוא אומר, אז מי שנושא אישה משום ממון מותר. אבל הוא ממשיך ואומר משהו מאוד מעניין, ומנור, אוקיי, זה, אה, שלא יתערב, זה רע בזרע, אוקיי. ומי שפסקו לו ממון הרבה לשידוכים, זה מאוד מעניין. אולי, לדעתי, הוא תיאר סיטואציה שקרה, כי אחרת זה קשה להבין למה שהוא כתב כזה דבר. אם מישהו מבטיח לגבר שיקבל הרבה ממונים, הוא יעשה שידוך עם אישה מסוימת, וחזרו בהם, אוקיי? ואז, בסופו של דבר הוא התחתן איתה, והוא לא קיבל את הכסף. לא יעגן כלתו משום זה ולא יתקוטט בעבור נכסי אשתו, אוקיי? אומרים לו, אתה לא יכול להשאיר אותה עגונה ובעצם להגיד, אה, לא קיבלתי את הכסף אז אני לא אשאר נשוי לה, אבל אני גם לא אתן לה גט. אוקיי? הוא אומר, אסור לעשות כזה דבר. ו, ואז אומרים, ומי שעושה כן אינו מצליח ואין דבגו לא יפה, כי הממון שאדם לוקח עם אשתו אינו ממון שלו יושר, וכל העושה כן מקרה נושא אישה לשם ממון, ואז הוא אומר, זה גם... כלול בתוך הדבר הזה, למרות שבעיקרון אין כל כך בעיה להתחתן למשל עם שום ממון, אבל אם בעצם, בוא נגיד, הוא לא קיבל את הממון שמישהו הבטיח לו כדי להתחתן, הוא לא יכול בעצם להתעלל באשתו כדי לקבל כסף ממנו. וזה, כן, על מה שייתן לו חמי וחמתו ייקח בעין טוב ואז יצליח. כאילו, אם מקבלים כסף בעין טוב, מעולה, אבל אם לוקחים את הכסף בכוח או משמשים בכוח שלו לא לגרש אישה, זה ממש בעייתי, ושוב אולי הוא מדבר על תופעה שקרה בימיו ולכן הוא הוסיף את הדברים האלה. אז זה קצת מסובך, האם אפשר להצטטן עם ישאל המון? אי אפשר באיזה נסיבות וכולי? סתם חשבתי שזה נושא מעניין. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. כמעט הגענו לסיפור שלנו. אמר רבא בר רב אדאב אמר לה אמר רבי סלה, אמר הרב המנונה, כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, אוקיי, okay, אנחנו במאמר השלישי על אישה שאינה הוגנת, אחד זה אישה שאינה הוגנת. כן, דיברנו, כאילו חרשו לכל העולם וזרעו מלך. השני זה היה, כל הנושא אישה לשום המון, הביא להם בנים שאינם מוגנים, וגם כל הכסף ילך לאיבוד. ושלישי כאן, כל הנושא אישה שאינה הוגן אלו, אליהו כפתו והקדוש ברוך הוא רוצה. בעצם זה כאילו אליהו הנביא יבוא ויקפוט אותו, כדי שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו מלכות. ותנא, ויש ברייתא בדיוק אותו, משהו די דומה, על כולם אליהו כותב, הקדוש ברוך הוא חותם, אוי לו לפוסל לצרעו ולפוגם למשפחתו, לנושא אישה שאינה הוגנת לו. לא? אליהו כותוב הקדוש ברוך הוא רוצה אז כאן זה לא רק שהם מכים אותם, אלא מתחילים לרשום את זה, כן? הם רושמים. אליהו כותב, הקדוש ברוך הוא כותם את שמו, אוי לו למי שעושה את זה, שגם פסל לצרעו, פגע ממשפחתו, ומי שנושא אישה שאינה הוגנת לו. וכל הפוסל פסול, וכאן המשפט החשוב שיוביל לסיפור שלנו, הוא, כאילו בברייתא גם כתוב, מי שפוסל, מי שאומר מישהו אחר פסול, הוא עצמו כנראה פסול, זה מה שכולם אומרים, כן, כשילדים משחקים ואחד אומר משהו לא יפה לחברו, אומרים כן, הוא רק אומר את זה כי הוא בעצמו יש לו בעיה, נכון? אז מי שפוסל הוא דווקא פסול, ואין הוא מדבר בשבחה לעולם, מי שלא יכול להשביח, לתת שבח למישהו אחר, בעצם זה סימן שהוא גם כנראה פסול. ואמר שמואל במומו פוסל, לא רק זה, אם הוא קורא, בוא נגיד, לך עבד, אז כנראה הוא עבד, אוקיי? אז במומו פוסל, כן, זה בעצם הוא פוסל במה שבעצם פגום בו. זה בעצם אומר שצריך ל, ל, לדאוג, לחשוש, זה לא אומר שהוא ודאי פסול, אבל מי שמתחיל לפסול אחרים, אולי זה סימן שהוא פסול, ואולי לא כדאי להתחתן, כן, לחתן את הבת שלך לגבר הזה. כן? זה אולי סימן, לא, לא אומר בוודאות, אבל סיכוי באמת טוב שהוא באמת פסול. אז כאן נשמע סיפור. לפני שנשמע את הסיפור, בואו נדבר קצת רקע על הדמויות כאן. יש לנו רב יהודה, שהוא היה מפומפדיטו, הוא היה תלמיד של, של גם רע וגם של שמואל, הוא כמעט כן? כל הזמן מצטט, אמר רב יהודה אמר שמואל, אמר רב יהודה אמר רע, הוא מצטט משניהם, כאילו, על עמלת הרב, כשהוא... כשהוא, כשרב מת, הוא עבר ללמוד לצל שמואל, אחד מממש גדולי הדור. ואז יש לנו רב נחמן. רב נחמן צעיר קצת מרב יהודה, וכאילו גם היה מאוד חשוב, אבל נראה מהסיפור הזה שרב יהודה היה יותר, ברמה יותר גבוהה, אבל גם נראה מהסיפור הזה שהם לא הכירו זה עצם, אוקיי? Okay? עד הסיפור הזה. רב נחמן היה בנהר דעה, אוקיי? Okay? אז אחר בפומפדיטה, רב יהודה. רב נחמן בן הרדה, שימו לב למקומות, כי זה יופיע בתוך הסיפור, ושוב כנראה לא הכירו זה את זה. מה ידוע לנו הרב נחמן? הוא היה הרב של הריש גלותה, כי הוא התחתן עם הבת שלו, יאלטה, אוקיי? והיא מאוד מפורסמת, למדנו סיפורים עליה, היום גם למד עוד סיפור עליה, ובעצם יש לנו, אז הוא היה מאוד חשוב, עשיר, וכן מה, מהאריסטוקרטיה של אותו, אותם ימים. ורב יהודה היה כאילו רב, רב מאוד חשוב ומאוד, כן, אבל לא מהעולם הזה של העושר וכו'. אז בואו נשמע את הסיפור המעניין הזה. ההוא מן דמינהרדיה, היה איזשהו גבר מן מנהרדיה, שוב זה המקום של רב נחמן, דאא לבי מטבחי בפומפדיטה. איך שהוא היה בפומפדיטה הוא נכנס לאטליס ורוצה לקנות בשר. אמר להו, הבה הוא ביסבא, אז הוא אומר, תן לי בשר, למי שעובד שם. אמרו להם, ניתר עד שקר שם את רבי יהודה בר יחזקאל ונתיבה. אה. קודם אמרו לה, לפני שאנחנו נגיש לך בסך, אנחנו קודם צריכים להגיש לה, לשמש של רב יהודה. רב יהודה בר יחזקאל זה הרב יהודה שלנו, הוא האח של רמי בר יחזקאל שלמנו עליו. אוקיי, <אח> okay. אז עכשיו הוא אומר, חכה ונתב רך, לא, אחרי שניתן לשמש של רבי יהודה, אנחנו ניתן לך. אמר, יהודה בר שוויסקיאל, לקדמי דה שקי מן עכשיו, הבן אדם הזה לא הכיר את רב יהודה, הוא מנהר הוא לא מפופגיטה, כנראה לא הכירו זה את זה. והוא אמר, מי היהודה בר שוויסקיאל הזה? רש"י אומרים זה שוויסקיאל, לשון ביניי, גרגרן אוכל שוויסקית צלי. אוקיי? זה, מי זה הגרגרן הזה שאוכל הרבה בשר, שבשבילו אתם נותנים לו בשר לפניי, לא מבין את זה בכלל. אז הוא אמר לרב יהודה. אז רב יהודה שמע לבן אדם הזה שהשמיץ את שמו, שם הוא שם אותו בנידון. אמרו, רגיל דקרי אינה עבדה. אנשים אמרו לו, אתה יודע, יש עוד משהו עליו. הוא רגיל לקרוא לאנשים אחרים עבדים. כי הוא כמו שלמדנו מקודם, שמי שקורא למישהו עבד, צריכים לחשוש שאולי בן מומו פוסל. ומי אמר את זה? שימו לב, שמואל. מה שנראה כאן, שרב יהודה, לאורך כל הסיפור, מצטט את רבו שמואל. אכריז עליה דעבדהו, דע אז מכריז עליו. רב יהודה מכריז על הבן אדם הזה שהוא עבד. עכשיו, מה דיברנו מקודם? שצריכים לחשוש שמה הוא עבד. אבל רב יהודה הלך עוד קצת הלאה ואמר, כנראה כן, הבן אדם הזה עבד, אוקיי? Okay? ממה הוא, כן, הוא הגיע למסקנה הזו, למה? אחד, כי הוא קרא לאנשים אחרים עבדים. דבר שני, הוא גם ממש ביזה את רב יהודה, ומי שעושה כזה דבר, זה משקף את מי הוא באמת, כן? Okay? וכאן, שוב, אני חושבת שרוצים לדבר על כך. שכמו שדיברנו על מי שאינה הוגנת, כאילו הפסול ייחוס הם ראו גם כהשפעה למעשים, כאילו האנשים האלו לא היו למעשים טובים, לא היו אנשים שכדאי להיות חלק מהעם היהודי, ולכן הוא גם שם אותו בנידוי וגם הכריז עליו שהוא עט. אה. אז אלוהו, כאילו שני הדברים האלו מרחיקים בן אדם מהקהילה, נכון? ברגע שהוא בנידוי אז הוא מורחק מן הקהילה, וברגע שקוראים לו עבק, גם מרחיקים אותה מהעם. אז עלה הוא הזמין לדין לוקמדו רב נחמן. עכשיו הבן אדם הזה חוזר הביתה לנהר דהה והולך לרב של העיר שלו, רב נחמן, ואומר לו, כדאי להזמין את הבן אדם הזה לדין. למה הוא שם אותי בנידוי? למה הוא קרא לי עבר? זה לא מדאים. הייתי פית כדאי הזמנה. אז מקבל רב יהודה פתק בדואר, כן, אתה מוזמן לבית הדין של רב נחמן. עכשיו אמרתי לכם שהם לא מכירים זה עצם. אז רב נחמן הזמין אותו בלי לדעת שהוא רב גדול וחשוב בעיר פומבדיטה. אז הוא מקבל הזמנה לרב נחמן. אז הרב יהודה מקמד הרב הונא. מעניין, הוא לא הולך לרב נחמן, הוא הולך לרב הונא שהוא מכיר, ואמר לה, איזל או לא, לא איזל, אני צריך ללכת או לא צריך ללכת? עכשיו למה שהוא לא יצטרך ללכת? אחרי יזמינו אותו לביתי. אז אמר לה, מיזל לא מבעיה לך למזל. אתה באמת לא צריך ללכת. למה? רש"י מסביר לנו שבעצם, מי ש... לפני רב נחמן, נכון, שאתה גדול ממנו ואתה ראש בפובדית, ורב נחמן נכון ראש בנהרדה, ודיין לראש גלותה, אוקיי, זה ההמשך, אבל הוא אומר בעצם, אתה ראש בפובדית, לא, אתה לא צריך ללכת. אני קצת, לא בדיוק הבנתי את העניין הזה, בדקתי בשולחן ערוץ, ובעצם לראש המשפט, אה, אה, סעיף ז', אה, סליחה, סימן ז', סעיף ו', כתוב שמי שתובעין אותו, אותו לדין, לפני דיין, שקטן ממנו, אין הדיין לאכול לחופו ללך לפניו, אלא מחת נאמן דאי מחכים מחכימי ומעיינים בהדיים. אם אתה רב חשוב ומוזמן לבית דין שפחות חשוב ממך, אתה לא חייב ללכת. אתה יכול לאסוף כמה חכמים שאתה מכיר ושהם ידונו בנושא, אוקיי? Okay? ולכן הוא לא באמת צריך ללכת לפי חברונם, משום דיקה הבררה הבאה, כי אתה בן אדם חשוב. אני חזרה בגמרא, אלא משום יקרד בנשיא קומזיל. אבל רגע, כאן יש משהו אחר, זה לא רק שהוא רב כאילו שאנחנו לא גדול כמותך, אבל מצד שני הוא נשוא לריש קלות, אז זה לא מתאים מבחינת הכבוד, לך אליו, אוקיי? אז אשת, אשכה חי דכאבי מעקה. אז רבי יהודה הולך לרב נחמן, מה הוא רואה אותו? הוא רואה אותו בונה מעקה, אולי, שוב אני עוד לא סי... סיימתי לחשוב על הסיפור הזה ומה החשיבות, אבל כאילו מה המסר, כאילו יש כמה מסרים, אז נחשוב תוך כדי, יש מעקה, הוא שם, גדר, אולי גם אותו דבר עם ה... עם הנישואין, כן, זה לשים גדיר מסביבנו. אז הוא עושה מעקה, כן, סוג של משהו אחר שמגן, לא בדיוק אותו דבר, אבל אולי זה קשור. אמר לו, אז אומר לו רב יהודה, הוא פשוט נכנס לתוך הבית של רב נחמן, אמר ללא סבר למעלה, להאד אמר רב, הונא בר אידי, אמר שמואל, שוב הוא מצטט את שמואל, מה אתה לא יודע שאמר שמואל? כיוון שנתמנה אדם פרדס על הציבור, אסור לסייע מלאכה בפני שלושה. לא מדהים שאתה עובד בפני שלושה אנשים. אוקיי? Okay? למה לא? יש כל מיני פירושים שונים, או בגלל שזה לא מתאים, שזה מראה שהעם לא מטפל בגדולים שלהם, כן? Okay? בפרנסים. פרנסים לא אמורים לעשות כאלה דברים של לבנות מעקה, כן? Okay? עבודה שחורה, כן? Okay? הם צריכים שאנשים יטפלו בזה בשבילם. אז אולי זה משקף לא טוב על האנשים של העיר, אולי זה משקף לא טוב עליו. שהוא עסוק בזה ולא עסוק בענייני ציבור, יש כל מיני פרשניות שונות, זה סוגיה מעניינת, כאילו, האם כן, ראש העיר, בוא נגיד, אמור לעשות דברים מסוימים, או, או אנשים צריכים לטפל בזה בעבורו? אמר לי, אז הוא עונה לו ככה, פורטה דה הוא דה כאבידנה. אני עושה מעקה קטן, הוא קורא לזה גונדריטה, זה מאוד חשוב בעוד שנייה, אז אומר לו רב יהודה, אמר לי, מי סניה מעקה, דכתי באורייתא, או מחיצה, דאמור אמור רבנן. למה אתה משתמש וכאן? כי הוא, הוא בעצם מתחיל להגיד לרב נחמן ונראה את זה בכמה וכמה דו, החלקים של הדו-שיח הזה, הוא אומר, מי אתה? אתה חושב על עצמך כל כך, כן, שאתה במקום אחר מה, מהאוכלוסייה? שאתה משתמש בשפה מאוד גבוהה, כן, זה בעצם מהווה ביקורת עליו, כאילו, אתה חי בבית של הריש קלותא, בחיים עשירים, בחיים של זה, יש לך מילים מיוחדים שמשמשים שהעם לא משתמש בהם, לא, המילה הזאת לא מופיעה לא בתורה, לא בדברי חכמים, לפחות תשתמש או במעקש כתוב בתורה, או במחיצה שאמרו החכמים. אמר לה, יהיה אמר לה, אז עכשיו אומר לו רב נחמן, רב לודה, נהי תגמר אקרפיתא. תשב על הספסל, אבל הוא קורא לזה קרפיטה. אמר ליה, ומי שאני ספסל דאמרו הבן אמה, אתה שונא את המילה ספסל שחכמים בחרו בו? או איצטיבה? דאמרי נשא, או איצטיבה? שזה הלשון שאנשים אומרים ברחוב? כאילו, מי אתה ואיפה כאילו, מה זה השפה הזו שאתה מדבר על זה? שוב, זו שפה לא של העם. אמר ליה, לך אומר אתרונגה, אז תוכל לתרוג, אבל הוא קורא לזה אתרונגה. אמר ליה, הכי אמר שמונה. כל אומר אתרונגה, ‫תירתא ברמת רוחה. מי שמשתמש בלשון הזה, זה שליש מגסות רוח. או את ‫או אתרוג, כדקרא יוחם בנן, ‫או אתרוגא דאמרי או את אתרוג, כבי לשון חכמים, ‫או אתרוגא, שאלנו במנשים. ‫אמר ליה, לישתימר אגבגא, אגבג, אגבג, סליחה, אן בגא. Okay? ‫תשתה אן בגא, שזה משקה שהיה טוב לרפואה. אמר לי, מי שאני איספרגוס? אולי אתם זוכרות את זה, זה משקה שלמדנו במסכת שבת ועוד מקומות שמדברים על הדברים שבריאים לאנשים. מה, אתה שונא את השם אספרגוס? תקראי הבנה, או אינפיק דאם ראיינש. אז שוב, למה לא בחרת במילים שאו שהחכמים אומרים או שאנשים אחרים? כן, זה שוב, הוא מנסה, לדעתי זה ביקורת על המיקום של רב נחמן בקהילה. הוא לא כמו החכמים, הוא לא עושה כפי שכתוב בתורה, כן? הוא יותר דוגל בדרך של הרישת אלוטה. שהוא גם לא עם החכמים, הוא גם לא עם העם, כן, הוא לא בשום מקום. אמר אלי, טיטי דונג תשקנה. דונג, שזה הבת שלו, תבוא ותשקה אותנו, תביא לנו משקה. אמר אלי, אח ימה שמואל, שוב הוא מצטט את שמואל, אין משתמשים באישה. לא מתאים? שאישה תבוא לשמש אותנו, כי אולי זה יגרום ל... כן, אישה תבוא לשמש גברים, זה יכול להוביל לזנות. קטנה היא, הוא אומר, רב נחמן אומר, קטנה, מה, לא יבוא מזה שום דבר. אז הוא אומר, בפירוש המשמואל, אין משמשים מאישה כלל, בין גדולה, בין קטנה, לא משנה אם גדולה או קטנה, אסור. נשאל לי מר שלמה ליאלטה, אז עכשיו הוא אומר לו, אולי אתה רוצה למסור דעש לאשתי, כי זה קצת מוזר שהוא אומר כזה דבר, ובאמת, רב יהודה מופתע מזה, אמר לי, אחי רמי שמואל, קול באישה ערווה. הוא משתמש במשהו שבדרך כלל זה לשירים, אבל הוא אומר, כן, אם אני אלך לאשתך ותגיד לה מה שלומך, כן, זה אולי יגרום לדברים לא טובים. אפשר על ידי שליח, הוא אומר, אז תשלח לדעש על ידי שליח. אמר להם, אחי אמר שמואל, עוברים עכשיו לעמוד ב', אין שואלים בשלום אישה. לא שואלים בכלל, כי אולי השליח יתחיל איתה. על ידי בעלה, אז הוא אומר, אז תשלח את זה דרכי, ואז בטוח שלא יבוא שום דבר רע מזה. אמר להם, הוא אומר, זה לא נכון, אחי אמר שמואל, אין שואלים בשלום אישה כלל. Okay, זה גם לא מדהים. כי זה יגרום לה לחשוב שאולי אני מתעניין בה, ואולי בהמשך, ומי יודע מה יקרה. עכשיו, פתאום ילטה מופיע בסיפור. אוקיי, זה מעניין כי זה בתוך השיחה דווקא עליה, ואולי בגלל זה היא פתאום נכנסת לעניינים, לא אוהבת שמדברים עליה ככה. שלחה ליה דה ביטו, אז כנראה היא הייתה בחדר הצמוד, ושומעת את כל מה שקורה, והיא שולחה לבעלה איזשהו מסר. שער העליתה, גרי, דלא נשפך כשער המערב. תראה מה הבן אדם הזה, איזה עסק הוא רוצה איתך, ו ותיתן לו ללכת הביתה, כי הוא בעצם מנצח אותך, ולא מתאים, אתה בסוף הסיפור הזה תרד להיות כמו עם הארץ, אוקיי? כי הוא בעצם הופך אותך להיות ברור, כי כל שיחה שיש ביניכם, כן, ידו על אז היא רוצה להגן על בעלה ועל כל הבושה שקורה לו. אמר אליה, מהי שייתא דמר הכי מעניין, שגם השייתא זה מילה שאנחנו לא מכירים, אוקיי? זה גם, הוא ממשיך להשתמש במילים לא מתאימים, והוא אומר, מה, מה אתה עושה כאן? אמר אליה, תסקי דהזמנותא שדמר הבטחק. הוא אומר, אתה שלחת לי הזמנה להגיע לבית דין שלך. אמר דמר לא אליה, תסקי דהזמנותא משקרינה למער? הוא אומר, אתה בטוח גדול ממני, כאילו, אני לא יכול לעמוד. בלשון שלך, כאילו אתה כל הזמן מפיל אותי, אתה מאוד חכם, אין סיכוי שאני שלחתי לך הזמנה להגיע לבית דין שלי. אפיק דיסט את ההזמנות מבי חדה, הוא לוקח את ההזמנה לבית הדין מבין ה... מבי חדה, זה מה... איך אומרים? מהחזה שלו, ואח זה ל... והוא מראה לו. אמר לי, הגברה והדיסקה, אני הגבר, וזה ההזמנה. זאת ההזמנה. אמר לי, הוא ואת אומר לה אחי לשתיים מילי, כי היכד אלולימו מחנפי רבנן ההדדי. זה המשפט הכי מעניין בשבילי. הוא אומר, בעצם אני לא אמור לדון אותך, כי אתה בן אדם גדול, אבל זה שבאת כבר, עדיף שתספר לי מה קרה, כדי שאנשים לא יגידו שהרבנים מחניפים זה לזה, ושבעצם אני עושה לך <עוד> טובה, <עוד> כי אתה רב. מאוד מעניין כי כל העניין זה שרב נחמן יחשיב את עצמו כל כך זה, כן, שהוא מדבר בשפה גבוהה ובעצם הוציא את עצמו לא רק מכלל האוכלוסייה, גם מכלל החכמים. ואז פתאום הוא אומר כאן, אני מודאג מה אנשים אחרים יגידו, שזה מאוד מפתיע כי עד עכשיו הוא לא היה מודאג למרות שהוא גם חי עולם קצת אחר מכולם. אמר להם, מה הייתה אם לו, הוא גב. אז הוא אומר, למה שמת אותו בנידוי? אז הוא אומר, צייר שלי חדר רבנן, הוא צייר את השליח שלי, כן, הוא, הוא ביזה אותי בפני השליח. וכן, הבן אדם שהרחיקה באביס, האשמה שלו. ונאג די מר, אז הוא אומר לו, רב נחמן, למה לא נתת לו מרקוד? די רב מאן גידרמן דמצער שלך די רבנן, כאילו רב, בואו ניקח את, את רב כדוגמה, הוא בעצם נתן מרקוד למי שהיה עושה כזה דבר. אז הוא אמר, דא מיני עבדיהו, אני רציתי לתת לו עונש יותר חמור, אז נתתי את החמור שאפשר, ולכן שמתי אותו בנידוי. זה כנראה משכנע את רב נחמן. עכשיו הוא שואל, מה הייתה עם האחריזמר עליה דא עבדיהו, למה אמרת שהוא עבד? אמר לה דרא גיר דקארי אינה שעבדיה, הוא קרא להרבה לה אנשים עבדים. ותענה, וכתוב בברייתא, כל הפוסל פסול, ואינו מדבר בשבחה לעולם, והעם השמוע במומו פסול, כמו שלמדנו. אמר דאמר שמואל, אז אומר לו רב נחמן, אבל מה ששמואל אמר אמר למחשלי, זה רק לחשוש. לאחרוס היה למי אמר, אבל מי אמר שאפשר להכריז ולהגיד שהוא ממש פסוק? זה רק עניין שצריכים לחשוש שאולי הוא פסוק. עכשיו, הדהכי והכי, כמו כל סיפור, כן? בינתיים, מה קרה? נכנס בזה בסוגריים, אבל זה צריך לסיפור, אז נקרא את זה בכל אופן, עתה הוא בר דין המנהרתי. עכשיו הגיע הבעל uh, דין שלו לנהר דעה, לתוך בית המשפט של בית הדין של רב נחמן, ואמר לה הוא ברדיניה לרב יהודה. עכשיו הוא פונה לרב יהודה בדין ואומר לו, לדידי קרא לי עד דעתינה מבית השמונאים מלכה. איך קראתי לי עדנד? אני באתי, יש לי ייחוס. אני באתי מבית השמונאים. המלך. כאילו, החשמונאים uh, היו המלכים, אני באתי מהם. בטוח יש לי ייחוס טוב. אבל מה אלה? אמר שמואל. כל דאמר מדבי חשמונאי כעתינא עבדהו. הוא אומר, רב שמואל אמר, גם מי שטוען שהוא מבית חשמונאי המלך, הוא גם עכב. אמר לי עכשיו, אומר לו רב נחמן, לא סמל אמר להדא אמר אבא בר הונא אמר אב, כל תמי חכם שמורה הלכה הוא בא, מי שמלמד משהו בשם הרב שלו, שזה כאן הוא ציטט את שמואל, אז הוא אומר, אם קודם מעשה המראה, שומעים. אם זה לפני שקורה איזשהו מעשה הקשור אליו, שהוא ציטט את זה בשם הרב, מאמינים לו. אבל אם לאו, אם זה בתוך מעשה, והוא אומר את זה רק להגן על עצמו, אולי אתה ממציא ששמואל אמר את זה, ולכן אין שומעים לו. ועכשיו אנחנו בתוך מעשה, אתה מנסה להגן על עצמך בזה שאתה שולף ציטוט משמואל, לא ואולי אתה משקר. אמר לה, העיקר רב מנא דקאי פבטים. אז אומר לו רב יהודה, יש רב מנא שהוא יתמוך בדבריו, אבל שהוא יגיד בדיוק אותו דבר. אבל מה הבעיה? רב מתנא לא חזי לנהר דעת שליש שנים. רב מתנא לא היה בנהר דעת שלוש עשרה שנה, אבל באופן מפתיע, וזה סיפור קלאסי, קראו יום העטה. בדיוק ביום הזה הוא הגיע לנהר דעה, מכניס אותו לבית הדין, אמר אליה דחיר אמר מאי אמר שמות כי חי חד אקרא אגודה וחד ואחד אקרא אמרה אתה זוכר את היום הזה ששמואל עמד עם רגל אחד בתוך ה, ה, ה... כאילו, על שפת הנהר, ורגל אחד בתוך הספינה שהיה שם, כדי, כאילו, ה, זה שהיה מעביר אנשים מהצד אחד לשני, אתה היית שם באותו היום ושמעת מה ששמואל אמר? ואמר לה, הכי אמר שמואל, הוא גם אמר, כן, בטח, אני זוכר. אמר שמואל, קוד אמר, מגביך שמונאי מלכה קטינה עבדהו. ועכשיו הוא מספר קצת יותר, וזה סיפור שמסופר בבבא בתרא דף ב', סליחה, דף ג', דה לא אישתה אלא היא רביתא דסק איגרא ורמיה קלבה אמרה כל דאמר מבית חשמונאי אנא עבדהו נפלה מאיגרא ומתה. היה את הורדוס, הורדוס הרג את כל מכות חשמונאי ורק השאיר אישה אחת כי הוא רצה להתחתן איתה והיא בעצם התאבדה ולפני שהיא התאבדה היא אמרה רק שתדעו הרג את כולם ולכן מי שטוען שהם בית חשמונאים זה שקר. אין אף אחד שנשאפ ואחוז עלי דעבדהו אז בעצם הכריזו על אותו בן אדם שהוא עד אז רב יהודה מנצח בדין. ההוא יומא, איך קמה כתובת הבן הרדה? עכשיו באותו היום קראו כל מיני כתובות כי כל מיני נשים היו נשואות, נישואים לא מתאימים ובעצם קראו את הכתובות כי הנשים היו כנראה כן, מעבדים, מבית עבדים ואם כן הם מפסידים את הכתובות כי זה מי טעות כי כנאבי, כשרב יהודה יצא מהעיר לחזור הביתה, נפקא אבטחי למרדמה. כל האנשים רצו לסקול אותו באבנים, כי הוא בעצם הרס את היחוס של הרבה אנשים בעיר. אמר אלוהו אישתיקו שתיקו, ואילו מגלינא עלייכו הדה אמר שמואל, אם אתם תשתקו תשתקו, כאילו אל תזרקו עליי אבנים. כי אם לא, אם אתם תזרקו עליי אבנים, אני אגלה מה שאמר שמואל, כל הזמן מצטט את שמואל בסיפור הזה. טרטי זר יתא איכא בנהר יש שני, שני משפחות בעצם בנהרדיה, דיאה, okay, וזה מאוד מתאים לפרשת שבוע מה שקראנו אתמול. חד המקריאה דבי יונה, ואחד המקריאה דבי אורבתי. יש את היונה ויש את העורב. Okay? יש אנשים שבאים ממשפחה מיוחסת כמו היונה, ויש כאלה כמו העורב. Okay? אני רוצה רק להזכיר לכם סיפור על הבנות של רב נחמן, שבחשו בקדרה, זה סיפור שלמדנו במסכת גיטין, והם היו ב... ב לקחו אותם בשבי, וגם אילוש היה איתם, ואילוש אמר, אה, כן, לא מצאתי אישה טובה, ואז הוא אמר, אבל מה עם בנות רב נחמן, אם נראות צד, צדקניות, ואז בעצם הוא מבין שהם לא, ושהם זנו עם אנשים שם, ו וכל מיני דברים, וגם שם מופיע היונה והעורב, וזה הבנות של רב נחמן, אז... בעצם שני הסיפורים מביעים ביקורת, אחד על רב נחמן, הש, ה, הסיפור השני על הבנות שלו, וצריך ל, לראות את שני הסיפורים האלו לדעתי ב, ביחד קצת, והסימן הכי חשוב זה היונה והעורב, כי הוא מחכה לסימנים, ויש לו סימן מהעורב שאומר לו תברך, ואז הוא לא, לא מקשיב לו, ואז יש את היונה שאומר לו, והוא מקשיב לו, וגם רמז לנוח, בכלל זה מעניין. אבל בואו נמשיך בסימנך, טמא טמא טהור טהור. וזה הדרך לזכור, קוראים לזה טמא טמא וזה טהור טהור. שדיו על ההוא ריגמה בידיו, אז הם החליטו לא לגרום אותו באבנים, וקם אמתא בנהר מלכה. Okay, ואז, זה, הם היו כל כך הרבה אבנים, שהם פשוט זרקו אותם לים, וזה סתם את הנהר מ, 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 כן, מ, לזרום, כי היו כל כך הרבה אבנים, וזה בעצם היה מספיק כדי לסתום. מעניין שגם הלשון עטמה זה לסתום, אבל זה גם טמא. אוקיי, okay. זה סיפור מעניין, מה לעשות עם זה? צריך לחשוב, כן, יותר על אולי לדבר גם על העניין של הממון, ואולי איזושהי ביקורת שהוא התחתן עם ילטה, משום הממון שלה, וכמו שדיברנו מקודם, כן, זה סיפור על בעיה בייחוס, כן, של הבן אדם הזה, ובכלל, כן, צריך לחשוב קצת יותר על הסיפור. אוקיי, okay, בואו נמשיך הלאה. לא רק שחבי יהודה עשה את זה כאן בנהרדה, אבל כשהוא... באיזשהו שלב, לא בטוח אם זה בדיוק אותו רגע שהוא חזר הביתה, אבל מכריז רב יהודה במברדיטה, עד ויונתן עבדה, יהודה בר פאפה ממזרי, בית יבר טוביה ברמות רוחה לא שקל גיטה דחירותה, ואז בעצם הוא עבד, כן, זה אולי מהטוביה שהיה עבד, אותו טוביה, אני לא יודעת. במחוזה, כולם לפסול, אוקיי, רואים שבעצם הם התחילו לפסול כל מיני אנשים. היי בי קובי דפובדיתא כולם, סליחה, עמר רב יהודה גובי גבעוני דורנוניטא דורי מנתיני כאילו שני השמות האלו זה רמז לגבעונים או לנתינים זה אותה עם, זה פשוט, כן, זה כל אחד מרמז או לנתינים או לגבעונים אמר רב יוסף היי בי קובי דפובדיתא כולם דעבדי זה עיר שלם עם כולם עבדים. אמר רב יהודה אמר שמואל, ארבע מאות עבדים ואמרי לה, ארבעת אלפים עבדים היו לו לפשחו בן אימא וכולם נטמעו בכהונה. כל כהן שיש לו עזוב פנים, אינו אלא מהם. כאן מראים שהייחוס משפיע על ההתנהגות. אם רואים כהנים שרבים זו עם זו, זה סימן שהם באים מהמשפחה של עבדים שהתחתנו עם כהנים. אמר רביי, כולם יתוים בשוריה ובן הרדע, כולם אוקיי, okay, הם בתוך השורה דה פומבינית, אה, בן הרדש, יש כאלה שאומרים שזה רחוב, יש כאלה שאומרים שהם יושבים בישיבה בשורה, כאילו שהם אנשים חשובים, אבל באמת יש להם בעיה בייחוס. ופליגא דה רבי אלעזר, כן, זה נשמע כמו וויצ'הנד כזה, כן, שבעצם, כן, אומרים, יש כל מיני בעיות. ופליגא דה רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, הוא אומר, ראית הכהן בעזות מצח, אל תרהר אחריו. הוא היה בגישה נגדית, שנאמר, ועמך כמריבי כהן הכהנים תמיד היו רב על לעשות את הפיס ואת הזה, ואחד הרג את השני, הם באופי שלהם, זה לא קשור לעבדות, אוקיי? ובאמת, בשולחן ערוך פוסקים כל המשפחות בחזקת כשרות, ומותר לנסוע מהם לכתחילה. זה באותו פרק בסימן ב' שקראנו מקודם, סעיף ב' הוא אומר בעצם שכולם בחזקת כשרות, אבל אז הוא גם מזכיר את העניינים של הזוג מצח ו וכאלה דברים, אז הוא משעז פנים, כאילו, יש לחשוש, אבל, כאילו, וזה בדיוק העניין, שבימינו שיש הרבה בעיות בבירור יהדות, כן, והאם אנחנו צריכים להאמין שכל המשפחות בחזקת כשרות עד שנודע אחרת, או האם, כן, אם ניקח סימנים אחרים ונגיד אבל רגע יש סימנים שהם באמת בעייתיים והאם צריך, כן, להתחיל לעשות עניין אפילו כשכן, ולפסול את החזקת כשרות, על פי מה, זה בעצם השאלה ש... האנשים מתמודדים זה היום במיוחד בארץ, שיש ממש חשש בכל מיני אנשים ביהדותם, האם זה בסדר שהרבנות עושה את זה או לא בסדר, זאת שאלה בעצם איך להבין את ההלכה הזאת בשולחן ערוך. אוקיי, okay. אמר רב אדינבר, אמר בר אב רב עד העם חוזרים לאיפה שהתחלנו לפני שהגענו לסיפור בכל מיני המאמרים האלה, כל המסי אישה שאינה הוגן אלו, שהקדוש ברוך הוא משחה שכינתו על כל השבטים ואין מעיד עליו, כן? Okay? הקדוש ברוך הוא יגיד, זה העם שלי, אבל הוא לא יעיד עליהם. מי שנושא אישה שאינה הוגנת, שנאמר, שבטי יה עדות לישראל, הם מתי היו עדות לישראל? בזמן שהשבטים שבטי יה. אמר רבי חמבו ברבי חנינא, כשהקדוש ברוך הוא שפינתו, הם משרה שפינתו, אין משרה אלא משפחות מיוחסות של ישראל. שנאמר, בעת היינו משם, אהיה לאלוהים לכל משפחות הארץ, שימו לב, לכל ישראל לא נאמר, אלא לכל המשפחות. והם היו לי לעם. עכשיו, אם כבר אנחנו מדברים על הפסוק הזה, אמר רבו ערפונה מעלה יתרה יש בין ישראל לגרים. אילו בישראל כתיב, והייתי להם לאלוהים והם היו לי לעם, שימו לב, קדוש ברוך הוא קודם לאלוהים, אחר כך אנחנו נהיה לו לעם, ואילו בגרים כתיב, וזה בעצם מראה שגרים הם טובים, אבל יש ליהודים לי שנולדו יהודים משהו נוסף, כי גרים, אילו בגרים כתיב, מי הוא זה ערב את ליבו לגשת אלינו עם השם, ויהייתם לי לעם ואנוכי אליהם לאלוהים. ואנו חי אל הגרים חייבים להוכיח את עצמם. ורק אחר כך הקדוש ברוך הוא יהיה לו לעם, זה תלוי בסדר הפסוק. והמשפט האחרון, שזה משפט קשה לסיים איתו, אבל אמר רבי חלבור קשים גרים לישראל כספחת, שנאמר, ונלווה הגר עליהם ונספחו על בית ישראל. תבהח למה נספחת זה דבר שלילי? כי כתוב ונסבכו, וכתיב התם לספחת שזה בצרעת, סימני צרעת, רואים שספחת זה יחד עם ספחת, ספחת זה נגע צרעת, הספחת זה נגע צרעת שהגרים הם כאילו כתם על העם היהודי. Okay, זה משפט קשה לקבל, כי אנחנו רוצים לקבל גרים, וכתוב לא תונו את הגר וזה, אז יש כל מיני פרשניות כאן, רש"י אומר בגלל שהם לא זהירים במצוות, ורש"י okay, אומר זה משהו שזה על גרים, תוספות לא אוהב את הפירוש הזה, ויש תוספות מאוד ארוך אני ממליצה לקרוא, ותוספות פשוט אומר לא, זה כתם על העם היהודי, כי הם אוקיי, okay, פירוש אחד, הם עושים מצוות יותר טוב מאיתנו, ואז זה משקף רע עלינו, שאנחנו נולדו יהודים ולא עושים מצוות כמו גרים, אז זה לא שהם עצמם לא טובים, זה פשוט שזה, משק... איך שזה נראה, איך שזה משקף עלינו, זה לא נראה טוב, בגלל שהם עושים דברים יותר טוב מאיתנו. יש עוד כמה פירושים, זה מאוד מעניין לראות שהוא מנסה לדחות את הפירוש הרע, שדווקא זה משהו שלילי לגרים, שזה דווקא נראה על פניו, אבל הוא מנסה להפוך את זה לדווקא רק כלפינו. אוקיי? Okay? Um, וכאילו כלפי מי שנולד יהודי. בכלל זה, זה סוגיה מעניינת ובאמת כדאי לקרוא את התוספות ובכלל אם נעשה סיכום של הדף אז בעצם הוכחנו גרי בחרורי איך אנחנו רואים שהם עלו ארצה, ממזרים גם ואז התחלנו עם סדרה של משפטים על מה קורה למי שמתחתן עם אישה שלא לא מתאימה או בשביל ממון או בשביל בכלל שהיא לא מתאימה כאילו ואז ראינו פירושים שונים ומשם הגענו לסיפור אז זה עם רבי יהודה ורב נחמן, שלדעתי מביע ביקורת על מי שגם מתחתן עם אישה עשירה ומי שחלק מהאצילות של העם ו... ומשם אנחנו חזרנו לכל מיני משפטים על אנשים שמתחתנים עם נשים לא מתאימות ומשם גם לגירים, ושוב, קצת קשה להבין מה בדיוק ההבדל בין גרים לנולד יהודי כאן ומה שלילי, כאילו, על מי האמירה השלילית הזאת נאמרת וזה אני אפריה לכולם יום טוב, ויום... לא יודעת מה להגיד כבר. טוב, להתראות.